נצח יהודה, מחזור 99, המחזור השני. עבדתי עם אודי במשרד הביטחון בגיוס של המחזורים הראשונים. השתחררתי, הצבא בנה אותי. אני מנכ"ל של חברה שמגלגלת קרוב ל-300 מיליון דולר בשנה בעסקאות של מזון כשר, אנחנו עובדים הרבה עם הארץ. והגעתי לזה רק בזכות זה שהייתי בנצח יהודה. עמותת נצח יהודה, שהרבנים שלה יושבים פה, מלווה אותי עד היום 18 שנה. מה שבאמת היום אתם כבר לא נצח יהודה, זה כבר גדוד 97, גדוד סדיר, ובאמת זה גם ממאמץ חדשני, ממאמץ חברתי יותר, הפכתם לכוח לוחם לחוד החנית של ה... כל הביטחון פה, וזו דרך ארוכה.